בחסידות, תנועת ההשכלה, הם היו עושים צחוק מהיהודים, כי תצא למלחמה, היו עושים צחוק מהיהודים, אז הם עשו הצגה שנקראת נפש יהודי. ובהצגה הזאת הם הראו מה זה נקרא שיהודים הולכים למלחמה, איך זה נראה. אז הם הביאו תותח ישן, והם עשו חיילים, ואז הכהן אומר, מי שעשה זה וזה ילך שוב בביתו, מי שנטע קרב ישוב לביתו. כל מילה שהוא אומר, עוד, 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 כולם נעלמים. בסוף נשארו שלושה אנשים, הגאון מבילנה והבעל שם טוב, ואיך אומרים, חתם סופר, אני כבר לא זוכר. אז הם עומדים ליד התותח והם מתווכחים ביניהם מי יראה את המלחמה הראשונה. אז החתם, הגאון מבילנה התחיל להתפלפל שזה מלחמת מצווה, אז הוא רוצה את הזכות הראשונה, והבעל שם טוב אמר שימתינו לו כי הוא צריך ללכת למקווה קודם, והחתם סופר אמר שיש פה כמה שאלות הלכתיות בצד הזה או בצד האחר. אז סיפרו את הסיפור הזה לרבי חיים מבריסק, אז הוא אמר, זה סיפור יפה דווקא, הסיפור הוא טוב. ביידיש, זה יאופיין גזוק, אתם אמרו מאוד טוב, מה התוצאה? אבל הם לא המשיכו את הסוף, שבסוף הם ירו יריעה אחת וניצחו את המלחמה. ביריעה אחת גמרו את הכל. כי תצא למלחמה על אויביך, זה לא הפירוש שאתה צריך לעבוד, כמו שאומרים, בלי סוף. אתה צריך רק להיות נכון לעבוד בלי סוף. בפועל הקדוש ברוך הוא מבטיח לך שהעבודה לא תהיה אינסופית, העבודה תהיה בשנייה אחת, אתה פותר את כל העניין, אבל אתה צריך להיות מוכן לצאת מעצמך, אתה צריך להיות מוכן לעשות, להשקיע, לעשות איזושהי פעולה. האדם בחיים היומיומיים שלו יכול לראות שההשקעה, שקיעה, בוא נגיד המילה שקיעה היא יותר מדויקת, שקיעה בחומריות פנימית מפריע לכל עניין רוחני. אין, זה לא הולך ביחד. חשבתי על משל, יש טייס אחד, סיפר לי, טייס שהיה מומחה, אמר לי, אני, כשהייתי צריך לעבור איזה שהם קורסים בטייסת, אז רצו מאיתנו גם כל מיני עניינים, פיזיקה ותרגילים ומתמטיקה, אומר, זה היה החלק הקשה לי. הטיסה בצורה מדויקת עם כל התמרונים, כל האווירו, כן, כל זה היה הלך לי בקלות, הלימודים הלכו לי קשה. אז חשבתי על זה שוב, שמעתי משהו, ניסיתי לחשוב, אז הוא אמר, חשבתי ככה, אדם השם נתן לו חוש בפרקטיקה, אז איך אומרים, יש לו ראש טוב, ברור, הוא טייס, אבל לשבת על תרגילים מתמטיקה אין לו סבלנות, זה לא מדבר אליו. אחד אחר שקיבל את הראש במתמטיקה ובתרגילים, אין לו ראש בטיסה, אין לו חוש, אין לו יכולת לדייק, לא יכול, לא מתאים לו. אז אם בדברים גשמיים זה כך, אז בדברים רוחניים זה על אחת כמה וכמה. כלומר, בדברים רוחניים זה אם יש לי חוש בענייני עולם הזה, אם אני רודף אחרי שוארמה ופיצה וכל מיני זה, אז לא יכול להיות שהקית אצל המלחמה שלי זה לכבוש אשת יפה תואר שהיא הנשמה. אולי אשת יפה תואר שבגוף, אבל לא אשת יפה תואר הנשמה. זה משהו רוחני הרבה יותר. אכפת לך, אתה מוכן להשקיע בשביל משהו רוחני. אם זה לא אכפת לך, אם זה לא כואב לך, אז אתה משקיע בשביל דברים גשמיים. אבל אם אתה משקיע בשביל דברים גשמיים בלבד, זה לא יכול להיות שיש לך גם, אל תהיה כמו הצעיר הזה שאומר, אני גם מוצלח וגם עשיר וגם זה, וגם צדיק וגם גאון. זה לא הולך ביחד. איפה שהשקעת, שם יש לך, אתה לא סופרמן, לא אין לך, אתה לא יכול לרקוד על כל החתונות. איך היו אומרים אצלנו פעם? היו רואים אחד מלא שאיפס, ככה אומרים בהגעה הישיבתית, מלא שאיפס. אבל מצד שני הוא לא מיישם שום שאיפה, אז היו אומרים, הוא מהאנשים שרוצים לסיים את כל השס בלילה אחד ועוד להספיק לישון באותו לילה. אז לפעמים אתה מאבד את הפרופורציה, אם ההשקעה זה השקעה. השקעה זה, איך אומרים, לשרוף את הפיוז, אין, אתה צריך פה להשקיב, אתה צריך לשבת, אתה צריך לדגור. אם אתה רוצה לצאת למלחמה על הנפש, צריך להיות איזשהו רצון, כדי שיהיה הוא נתנו, השם אלוקיך בידיך.
שהעבודה, כמו שאומרים, תסתיים, תסתיים בטוב, צריכה להיות איזושהי פעולה מסוימת מצדך, איזו השקעה מסוימת, מוכנות להשקעה, בוא נגיד את זה ככה, מוכנות מסוימת מצדך להשקעה. היה, כן. אתה לכן אמרת שיש סחר שצריך לבורם בו, איך אנחנו מסכפים לפי בתוך... אבל היה פה יהודי, קראו אותו משפיע, לא? רב מאיר בליזינסקי. אז רב מאיר, בכל החוברת שהוא כתב, האדם והבריאה וכל זה, זה מי האני. זה כל הוורד שלו, החוברת. הוא מחפש את האני. מי זה האני? זה הרצון שלי, יש לי מלא רצונות. זה התאוות שלי, יש לי מלא תאוות, זה המוח שלי, וכולו וכולו וכולו, מי זה האני? אז לא משנה כעת מי זה המהות הפנימית של האני, אבל האני זה ההתלבשות של הנשמה בתוך הגוף. השילוב של הנשמה כמו שהיא מלובשת בגוף, לא מחוץ לגוף. הנשמה שמלובשת בגוף, שזה רק הנפש, זה חלק הכי קטן שלה, איתה אתה עובד ביחד עם הגוף, ואיתם אתה מנצח. אתה מנצח את מי? אתה כובש את החלקים הגבוהים של הנשמה. אתה מנצח את עצמך באיזשהו מקום. אני זוכר, היה משפיע ב-770, משפיע בצרפת, רבי ניסן נמנוב. משפיע גדול, חשוב. הוא, לפעמים כשהרבי רצה להעביר מסרים לחסידים, הוא היה מעביר באמצעותו. הוא היה נכנס ליחידות, הרבי היה שוטף אותו, והוא היה יוצא החוצה מיד, מהיחידות להתוועדות, ומספר כל מה שאומרים, הרבי צעק עליו, צעק על החסידים באמצעותו. אז פעם אחת, הוא יצא מהיחידות, והוא אמר שהרבי דיבר, אז מעניין, אבל הרבי דיבר על החתונות, על החתונות, זה היה לפני שנים, על הרעבתנות שיש בה, לא רעבתנות בעין אלא רעבה, הרעבה שיש בחתונות. הרבי אומר ככה, הרבי התחיל לתאר לו ככה. יש לך אדם, אין לו כסף, אין לו עם מה לעשות את החתונה ככה באולם גדול וזה. אבל מכיוון שהחבר עשה והוא עשה, זה, הוא לא מנעים לו להיות שונה מכולם. אז הוא כבר עושה. עכשיו, החברים מבינים שאם הם באים לחתונה כזאת באולם, זה הם חייבים את הצ'ק, אבל אין להם. אז אין להם ברירה, אז הם באים ונשמים צ'ק וכולו וכולו. איזה מין שמחה זאת? ככה הרבי שואל אותו. אחר כך ממשיכים הלאה. התחילו לשים בחתונות שולחנות עגולים. ככה הרבי אומר לו, שולחנות עגולים. עכשיו, שולחנות עגולים, אלה המומחים יודעים לסדר גם כן. מי יושב פה ומי יושב שם, מסדרים כאילו שיהיה מתאים כזה. אולי בחתונות של חב"ד זה קצת פחות, אני לא יודע, אבל כאילו לא מסדרים ככה שאנשים ירגישו בנוח. אז הוא אומר, לסדר דבר כזה ולשבת, והוא יישב פה ויושב פה, אחר כך עוד הם ירצו, ככה הרבה מספר לו, שמהחתונה הזאת תהיה התוועדות חסידית. אחרי כל זה, איך יכול להיות התוועדות חסידית בדבר כזה? אז הרבה סיפר לו. מבחינת הפירוד שהם עושים? לא, מבחינת האווירה, אתה מגיע מצוקצק כולך, עם החליפה והעניבה והצ'ק, ואתה באת לאכול, ואתה יושב עם החבר'ה, כמו שאומרים, עם ה... בקטע. זה יש לך, כן. פעם היו, ככה הרבי סיפר לו, היו לוקחים את ההתוועדות, ומכיוון שכבר יושבים פה וכבר אוכלים פה, אז היו מתוועדים וזה. אומר, היום איפה אתה רואה התוועדויות בחתונות? אין דבר כזה. מי מפריע לזה? זה ההנחה של הרבי הייתה. מי מפריע לזה? הגשמיות היתרה שישנה. אז הרבי, איך אומרים, היה בכלים, הוא אמר, קשה לי לתבוע מאנשים, להגיד לאחד, אתה תפסיק עם זה. כי למה הוא השם, הוא צריך להפסיק? הוא צריך להיות שונה מכולם, להיות מוזר מכולם זה גם לא טוב. אבל הרבי כאב את העניין, הוא רצה כמו שאומרים, שהרף של הרעבתנות הזאת תרד. עכשיו, אני לא מתייחס כעת לנושא של החתונה, אני רק רציתי ללמוד מזה דבר אחד. אם יש כזה פאר גשמי, משום מה זה לא הולך ביחד עם התוועדות חסידית. אתם מכירים את הסיפור על אותו חסיד שנכנס לבית של העשיר, והוא נכנס עם המגפיים שלו והבוץ שלו ביחד. כן, אז זה לא הולך. אם אתה אכפת לך מהבוץ והזה, אז משום מה זה לא הולך ביחד לשבת באחדות ובאהבה ואחווה ולהתוועד. אתה חייב קצת לשחרר, כמו שאומרים, את האכפתיות, את האכפתיות מהגשם, כדי שהדברים האלה ייכנסו פנימה. אז זה העבודה. כי תצא זה שינוי ראש.
תצא למלחמה הזאת, תסתכל על עצמך מחוץ לקופסה. תבין את הכאב של הנשמה ותרצה לשנות משהו. זה העבודה הפנימית, זה העבודה האמיתית. והעבודה הזאת, אפילו אם אנחנו עושים בשבילה צעד אחד, קנינו את עולמנו. הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו יותר מה שאנחנו יכולים. אבל משהו בכיוון, משהו. בטח. עניין, עניין. זהו, זה כי תצא למלחמה ואנחנו נעבור קצת לשאלות.